היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ, והפעם אחרי 10,000 קילומטר והמון חוויות, הגיע הזמן לעשות סקירה מעמיקה ומורחבת לגבי הכובע 450 ראלי. אם אתם עוקבים אחריי בערוץ, אם לא, אני אשמח שתעקבו. יכלתם לראות שהייתי מהאופנוע הזה בערך בכל בעי שטח שיש לארץ להציע, בכל מזג אוויר. יש לי המון תובנות איך האופנוע מתנהג בכל מקום ומקום. בסרטון הזה אני אעבור גם על הדברים הטובים, גם על הדברים הפחות טובים, בעיות שנתקלתי, שינויים שעשיתי, ההתנהלות מול הסוכנות עם הטיפולים. בעיקרון כל דבר ודבר, כל פרט ופרט שאני יכול להעביר לכם, שיהיה לכם את כל המידע בסוף הסרטון, לדעת כל דבר לגבי האופנוע הזה. הסרטון יכול רק לקטעים, כך שתוכלו לעבור בין קטע לקטע, מה שמעניין אתכם. בכל מקרה, בואו נתחיל. אז לפני שאנחנו מתחילים, בואו נדבר על כמה דברים חשובים. אחד, אני לא עובד ב-HM Motors, אין לי שום אינטרס למכור לכם את האופנוע. הסיבה היחידה שאני עושה את הסרטון הזה הוא כדי שיהיה לכם, הצופים, את כל המידע שאתם צריכים לפני שאתם קונים אופנוע חדש. למנוע מכם לעשות טעות שאני עשיתי. בפעם אחת שקניתי אופנוע Adventure, לא ידעתי את הדברים הקטנים האלה, חשבתי שהאופנוע עצמו היה מדהים, אבל לי הוא לא התאים, ואני רוצה להעביר לכם את כל המידע כדי שתדעו אם האופנוע מתאים לכם או לא. אם כבר מדברים על אופנוע שעבר, שני האופנועים האחרונים שהיו לי היו WR 250R, שהוא בסקשן של האופנועי דו-שימושי, ככה שיש לי המון מידע על איך להשוות את האופנוע הזה לאזור הזה. האופנוע האחרון שהיה לי היה הטנרה, Adventure, ככה שאוכל גם להשוות אותו לקצה השני. בין לבין גם רכבתי על אופנועי שטח, ככה שאני יכול להשוות את האופנוע הזה ולהסביר לכם איך הוא מתנהג ביחס לאופנועים האחרים. אם חסר לכם מידע בסוף הסרטון הזה, אשמח אם תרשמו תגובות לסרטון ואני אוכל לענות לכם. בכל מקרה, מקווה שתהנו מהסרטון, בואו נתחיל. אוקיי, אז לפני שנתחיל לדבר על האופנוע ועל איך הוא מרגיש, בואו נעבור רגע לשינויים שעשיתי על האופנוע. כמו שאתם רואים, השארתי את האופנוע איכשהו אחרי 10,000 קילומטר, לא החלפתי עדיין את המדבקות, לא החלפתי את הצמיגים, רציתי שתראו את האופנוע בדיוק איך שהוא נראה אחרי 10,000 קילומטר, עם כל הדברים שלו. אנחנו נדבר על השינויים אחר כך. ככה נראה האופנוע אחרי 10,000 קילומטר, ואנחנו נעבור כרגע על השינויים שעשיתי. דבר ראשון שעשיתי, איך שקיבלתי את האופנוע, היה להוסיף בורג שלישי ומין 3 מילימטר פיברגלס כדי להחזיק את הלוחית רישוי, כי אם לא היא ממש רועדת ונשברת. זה התיקון הראשון שעשיתי, מחזיק עד עכשיו מעולה. צמיגים, החלפתי למוטוס רלס, ככה הם נראים אחרי 10,000 קילומטר. עדיין לא החלפתי אותם, רציתי שתראו איך הם נראים אחרי 10,000 קילומטר. הגלגל שיניים האחורי שודרג מ-49 ל-51, נדבר על השינוי הזה מאוחר יותר. מעמד מנסה לתיקים, הולך גם לצד וגם למעלה, משני הצדדים. אלי אקספרס, בסוג כמו של 500 שקל, מחזיק מעולה את כל התיקים, בכוונה גם הבאתי את כל התיקים כדי שתראו איך זה נראה, מדהים. שרשרת נשארה אותו דבר, גם אחרי שהחלפתי את הגלגל שיניים. ככה נראים המדבקות, מדבקות לא הכי משהו, אנחנו נדבר על זה. בגבאסטרס, חובה, נדבר גם עליהם תכף. מערות מתקפלות. אנחנו נדבר על המתקן הזה מאוחר יותר, אבל זה בעיקרון מתקן לטאבלט של נייס CNC, מתלבש על הכידון. מעמד לטלפון. נדבר עליו גם, זה משהו שהדפסתי אותו. והצמיג הקדמי גם של מוטוס רלס, ככה הוא נראה אחרי 10,000 קילומטר של כביש ושטח. לא החלפתי את החלק הזה, זה המקורי עדיין, זה נמצא צריטות, אבל יחזיק יפה מאוד. זהו, שינויים מאוד מינוריים באופנוע. כמו שאתם רואים, האופנוע די בנוי לשטח
כבר מההתחלה. עוד דבר חשוב ששינוי שעשו פה באופנוע הוא להוציא את המכל פחם מפה, מהחלק הזה. אנחנו נדבר על למה הוציאו את זה ומה הסיבות הטובות שהוציאו את זה. בואו נדבר רגע על השינוי שלא עשיתי, שהוא לשים אקזוז מיוחד למרוצים ומפה שמנהלת את המנוע. זה שינוי שלא עשיתי, הסיבה שלא עשיתי אותו היא כי האקזוז המרוץ א' מאוד מאוד רועש, מאוד רועש, ועד בלתי נסבל, וגם הוא לא חוקי לכביש. אז אם אתם מתכננים, אז ברגע שיש לכם טסט, שפשוט להחליף את המפה ואת האקזוז שתוכלו להגיע לטסט. אז לפני שאני אכנס לרכיבת שטח וכל מה שקשור לזה, בואו נדבר קצת על הכביש. אני משתמש באופנוע הזה כאופנוע דו-שימושי. מה שזה אומר שאני נוסע לעבודה איתו, אני נוסע לשטח ומהשטח, לפעמים רכיבות יחסית ארוכות, גם לשם וגם חזרה. והאופנוע הזה פשוט מתנהג מדהים. הוא מאוד יציב בשטח, בכביש, במהירויות יחסית גבוהות. אנחנו נדבר תכף גם על השינוי של הגלגל שיניים האחורי ואיך הוא השפיע לי על המהירות. אבל כדי שיהיה לי נוח ולנסוע באופנוע הזה, בכביש הייתי חייב לעשות שני שינויים מאוד מאוד קריטיים. השינוי הראשון הוא איזון גלגלים. בגלל שלאופנוע הזה יש נוהלי צמיג, מה שמאפשר לכם מצד אחד לרדת ללחצי אוויר מאוד מאוד נמוכים בשטח, מצד שני בכביש הוא כמו משקולת שהאופנוע פשוט יוצא מאיזון ואתה מרגיש ממש רעידות. התיקון המאוד פשוט היה להזמין מאלי אקספרס משקולות, ופשוט לאזן את הגלגל. אם תוכלו לראות בסרטון של הטיפול הראשון של האופנוע, עומר, המכונאי של HM מוטורס, עשה איזון גלגל, זה שינה את כל הנסיעה על הכביש, ב100 קמ"ש ומעלה הייתי מרגיש ממש ירידות, זה פשוט העלים את זה. הדבר השני שהייתי צריך לעשות, והוא היה מאוד קריטי, היה לעשות משהו לכיסא. הכיסא הוא כמו אופנוע שטח בהתחלה שאתם מקבלים אותו, קשה בטירוף. השני אפשרויות היו או להזמין סיט קונספט מחול, שהיה מאוד יקר, כולל המשלוח, לא כזה משתלם. ומצד שני לנסות לעשות תיקון קטן ופשוט, ולראות אם זה יצליח. זה היה באמת ללכת לרפד, ולהוסיף שם ספוג. והדבר הזה שינה את כל הכיסא, והיום אני יכול לנסוע שעה פלוס בכביש בלי להתאמץ. גם כשאני נמצא עם צמיגי שטח מאוד אגרסיביים של מוטוזרל, שזה בערך 80-20, עדיין אני לא מרגיש רעידות במהירויות גבוהות. במהירויות של 120, 130, אני לא מרגיש את הרעידות. זה גם בעיקר, יש פה בכידון סוג של מתקן כזה שתופס פה בוויברציות, שזה מאוד מגניב, אבל גם אתה לא מרגיש את הרעידות בכביש. מבחינת הרוח, הדבר הזה לא הכי תופס את הרוח, הוא לא הכי גבוה, אבל עדיין הוא עושה את העבודה ונותן לך לנסוע במהירויות יחסית גבוהות. מבחינת מהירויות טופ, המהירות הסופית, לפני השינוי בגלגל שיניים האחורי, יכלתי להגיע ל-130, 140, מעל זה כבר היה קצת לחוץ, עדיין מנוע עם צילינדר אחד. אחרי השינוי של גלגל שיניים האחורי, באמת הכוח בשטח של עלה, אבל במהירות הסופית קצת ירדה. אני יכול להגיע היום ל-120 בצורה נוחה, מעל 130 פלוס זה כבר פחות נוח. כשאני על 120, לפני השינוי הייתי על 6,000 RPM, והיום אני על 7. אז תראו איך זה מסתדר לכם. אבל אם אתם רוכבים על 120, בשיעוד, יש לכם מלא כוח לעבור מכוניות אחרות, ואפשר לנסוע בערך בכל מקום על המהירות הזאת. אם אתם חופשים לנסוע 150, 160, זה לא האופנוע בשבילכם. בואו נדבר על הטווח על האופנוע הזה, גם בכביש ובמיוחד בשטח. לאופנוע הזה יש 3 תאי דלק, משמאל, מימין ומאחורה. מקדימה שניהם בערך 14 ליטר, מאחורה בערך 16-17, פלוס מינוס, כללי 31 ליטר. הטנק האחורי מחובר בצינור חד-כיווני לימני, והימני מחובר לשמאלי, כמו הם מאזנים אחד את השני. החיישן של הדלק נמצא מצד שמאל. הטווח שאתם מגיעים עם ה-14 ליטר הזה, רק השניים מקדימה, יכול להגיע לבערך 230-240 קילומטר, עד שנדלק האור של הדלק בצג.
לא עשיתי את הבדיקה של כמה נשאר לנסוע איתו, אבל אני יכול להגיד לכם שברגע שאני ממלא, אני מגיע, אני רואה שכאילו רק השתמשתי ב-10 ליטר. אז יש לי עוד איזה 3 או 4 ליטר. אני יכול להגיע אפילו לדעתי ל-300 עם האור, אבל לא ניסיתי את זה. כשאתה ממלא את הכל, אני הגעתי ל-540 קילומטר, אחרי שנסעתי 90 קילומטר בשטח. ונסעתי אחר כך גם בכביש, והגעתי ל-540 קילומטר לאור הצהוב. יכלתי אולי להגיע קצת יותר, עדיין מספיק טווח, אפשר לנסוע איתו לכל מקום. בארץ אני בדרך כלל לא ממלא את האחורי, אלא אם כן אני ממש בשטח ואני לא יוצא כמה ימים בתחנת דלק. אין שום מקום בארץ שאתה לא יכול להגיע אליו בטווח של 250 קילומטר, אז אין פה בעיה, אבל עדיין זה כיף לדעת שאתה לא יכול להתעקע בשטח עם קטע של דלק. בואו נדבר רגע על איך ממלאים את הדלק. בעיקרון אני ממלא את השמאלי בדרך כלל, מה שאני בא למלא את הימני, ה-level של הדלק יורד, כי הם מאזנים אחד את השני. אז אני ממלא את השמאלי, ממלא את הימני, ואז ממלא את השמאלי שוב, ואת הימני שוב, עד שהם מאזנים אחד את השני. אי אפשר לשים את האקדח של הדלק בפנים ולעזוב, ופשוט ישפריץ לכם הצידה, פשוט תופסים את הצינור ופשוט לאט לאט עושים את זה בלי זרם רציני, כי הכל יעוף. וזה בדרך כלל קצת מבאס, אבל מתרגלים לזה. עוד דבר חשוב במילוי הדלק, לא למלא את הדלק עד הסוף למעלה. למלא אותו סנטימטר, 2 סנטימטר קצת למטה, כי ברגע שהדלק מתחיל להתחמם, הוא קצת מתרחב, ויכול פשוט להישפך החוצה. אז באמת התיקון לדבר הזה הוא פשוט לא למלא עד הסוף. זה בערך בכל אופנוע, זה לא רק לפה, אבל תעשו את זה, לא יהיה לכם בעיות. בואו נדבר רגע על האוורור של הדלק. יש פה למעלה את הצינור שבעיקרון מוציא את הגזים שמצטברים בדלק. צריך קודם כל לראות שהם לא עקומים ולא שהאוויר יכול לזרום. וחלק מהסיבות למה הוציאו את המכל פחם, כי הוא גורם, וראיתי גם בעיות בחו"ל וגם בארץ, הוא גורם לאוויר לא לצאת כמו שצריך, וברגע שמוציאים אותו הוא מאזן את הלחצים יותר טוב. אז ככה שתמיד טוב להוציא את הדבר הזה משם. עוד בעיה שנתקלנו בה בעבר, והפעם היא תוקנה, היא שברגע שהצינור שנמצא פה של האקזוז מתחיל להתחמם, הטנק דלק מתחיל להתחמם, ואנשים בחו"ל אמרו שהדלק התחיל לבעור להם בתוך הטנק דלק. התיקון של קוב היה פשוט להוסיף פה את המגן חום. אתם רואים, פה יש מגן חום, והדבר הזה מגן. אפשר גם לשים על הצנרת פה סוג של תחבושת שמגנה נגד חום. לא היה צריך את זה, המגן חום הזה עושה את העבודה מאוד יפה, מאוד יפה. ובעיקרון, כמו שאתם רואים, בינתיים לא הייתה לי את הבעיה הזאת שהדלק התחמם ונשפך החוצה, אז הבעיה הזאת תוקנה על ידי המגן חום. אוקיי, בואו נתחיל לדבר על רכיבת שטח. הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו ברכיבת שטח הוא על המשקל של האופנוע, שהוא מאוד מאוד היה חשוב לי שקניתי את האופנוע. הרחבתי בהתחלה על WR250R, שהיה בערך בטווח הזה קצת יותר משקל נמוך, היה מאוד כיף, היה מאוד קל לקחת אותו לכל מקום ולהרים אותו, ואז שעברתי לאדוונצ'ר, פתאום המשקל נורא העיק עליי, נורא היה קשה לי להתנהל עם האופנוע, במיוחד להרים אותו מהקרקע במצבים מסוימים, ובמיוחד בירידות ועליות שפתאום המשקל יושב עליך. האופנוע הזה מחזיר אותך לאופנועים הקטנים, 150 משהו קילו, גם תלוי כמה דלק. הטנק דלק הוא לצדדים, ככה שהמשקל נמצא למטה, מאוד קל להרמה, נותן המון ביטחון, גם כשאתה רוכב עליו, הוא מרגיש נורא נורא קל גם. אז אם זה חשוב לכם, תלכו על הקטע של המשקל. גם אני מרגיש הרבה יותר נוח מלנסוע לבד מאשר באופנועים הקודמים, במיוחד עם הטנרה, כי אני יודע שלא משנה באיזה מצב אני אהיה, אני יכול להרים אותו. כמובן שבפעם האחרונה שנסעתי לאיזה מקום שהיה יותר אינדורו, האופנוע נפל עליי, לא יכולתי להרים את האופנוע גם לבד בצורה שהוא נפל עליי, אז חשוב מאוד שגם כשאתם נוסעים תדעו עדיף לנסוע עם אנשים. אוקיי, בואו נדבר על איפה אפשר לנסוע עם האופנוע הזה. בתנאי שטח.
אני רכבתי עם האופנוע הזה בבוץ, רכבתי איתו בבוץ עמוק, רכבתי איתו בדיונות, רכבתי איתו על סלעים, באמת בכל מקום שאפשר. האופנוע הזה פשוט עובר הכל. כמובן שהצמיגים מאוד מאוד חשובים לאיך אתה עובר את הדבר הזה, ובגלל זה קניתי את המוטוזרלס, שהם צמיגים מטורפים לשטח וגם טובים לכביש. גם הצמיגים שמגיעים מהאופנוע הם סבבה, אבל אם אתם קונים אופנוע כזה, אתם מעדיפים בטח קצת יותר לכיוון השטח. לא הייתי בשום מצב בשטח שהאופנוע לא יכל לעבור. גם שהייתי תקוע בשלולית בוץ ענקית, לא פחדתי לרגע, נתתי גז, והאופנוע פשוט יצא. זה פשוט הכי קרוב לאופנוע שטח שתוכלו לדמיין לעצמכם. כמובן, עדיף לא להכניס לעצמכם לסיטואציות שאתם לא יודעים, נכנסתי לכל מיני שלוליות עמוקות, והבוץ היה דברים שאני יושב על זה בדיעבד, אני אומר לעצמי, יכול להיות שהייתי גם מסתבך, אבל זה היופי באופנוע הזה. אתה רואה סינגל, אתה רואה איזה פנייה שאתה לא מכיר, איזה כניסה לאיזה משהו, האופנוע הזה יכול לעבור הכל. אין שום דבר שהאופנוע הזה יכול להגיע אליו ולא לעבור אותו. יכול להיות שהוא יעבור אותו יותר קשה מאופנוע שטח, כי יהיה לו יותר קשה, אבל עדיין הוא יצליח לעבור את השטח הזה. וזה מה שזה יפה. בשונה, כמובן, מאופנוע דו-שימושי קטן, שיהיה לו יותר קשה, כמובן שאופנוע אדוונצ'ר לא הייתי מעז להיכנס לכל מקום לבדוק לפני איפה, פה אתה פשוט יכול להיכנס ולעבור. לא משנה איזה עלייה, ירידה, סינגל, סלעים, האופנוע הזה פשוט יכול לעבור הכל. אוקיי, בואו נדבר שנייה על איפה לאופנוע הזה קצת יותר קשה ברכיבה שלו. האופנוע הזה בנוי למהירויות גבוהות. ככל שאתה יותר מהיר, האופנוע הזה פשוט סופג הכל ונוסע ומדהים. ברגע שאתה מתחיל מהירויות נמוכות, אינדורו קשה, או סינגלים מהירויות נמוכות, לפעמים במהירויות נמוכות אתה צריך להתאמץ, עלייה או משהו כזה, האופנוע פשוט נכבה לך, קשה לו יותר. השינוי שאני עשיתי היה להגדיל את הגלגל שיניים האחורי מ-49 ל-51. הסיבה שלא הגדלתי לי יותר, ל-52, הייתה כי עדיין רציתי את המהירות בכביש, שלא תרד משמעותית. השינוי הזה עשה הבדל מטורף. השינוי הזה היה מאוד זול. לא הייתי צריך להחליף את השרשרת האחורית, והוא פשוט נתן לי הרבה יותר כוח בנמוכים, והאופנוע היום כמעט ולא נכבה, ופשוט שינוי ענקי. כולם המליצו על זה בכל העולם, שינוי קטן שלא עולה הרבה כסף, והוא עושה שינוי ענקי ברכיבה. בואו נדבר קצת על הבולמים. מן הסתם, ברגע שאתה מרגיש את הבולמים, אז אתה מבין שיש משהו לא בסדר. בואו אני אסביר למה. כשהייתי עם ה-WR, הבולמים היו מעולים, לא הרגשתי שיש צורך לדבר עליהם אפילו. ברגע שעברתי לטנרה, ברגע שהגעתי לאיזה באמפ רציני, קיבלתי מכה, ממש. ואז אתה מבין שמשהו לא בסדר. הרי אנחנו לא בדיוק מומחים גדולים לבולמים, אבל כשיש משהו שמציק לך, אתה יודע. באופנוע הזה אני יכול להגיד, לא שיניתי כלום. הסוכנות באמת קצת שינתה הוא מגיע קצת קשה מהמפעל, בגלל שככל שיותר קשה במהירות גבוהות, ככה הוא יותר טוב. הם קצת עשו אותו יותר רך, ומאותו רגע שישבתי עליו ורכבתי עליו, לא שיניתי כלום. הוא סופג כל דבר. לא משנה על מה אני עובר, לא משנה באיזה מהירות אני עובר, אני לא מרגיש מכה, אני מרגיש שהאופנוע הזה יציב על מהמורות, פשוט מדהים. לא צריך לשנות כלום. כן, אם אתם רוצים, אתם יכולים תמיד לפתוח ולשנות ולהחליף קיצים ולהחליף שמן. כל עוד לא צריך, לא צריך באמת. יכול להיות שאני כן אעשה את זה מתישהו רק בשביל לפתוח את זה ולצלם את זה ולראות איך זה נראה בפנים, רק מה שנקרא הסקרנות שלי. כרגע אני לא מרגיש שאני באמת צריך לשנות משהו, כי פשוט הבולמים עובדים מעולה באופנוע הזה. בואו נדבר רגע על הגובה של האופנוע. זה אופנוע מאוד גבוה. אני 1.85 מטר בגובה שלי, שני הרגליים שלי נוגעות ברצפה. השינוי שעשיתי בכיסא העלה לי את הגובה של האופנוע בעוד סנטימטר, ועדיין אני יכול להגיע לרצפה. יש לאופנוע הזה שני מצבים, אחד שקונים אותו גבוה רגיל, ואחד שקונים אותו יותר נמוך, נראה לי כמו 5 סנטימטר יותר נמוך. ככה שיש את האופציות גם לאנשים קצת יותר נמוכים לנסוע על האופנוע, אבל בעיקרון זה אופנוע יחסית גבוה. ממליץ לכם לעשות רכיבת מבחן לפני, כדי להבין אם האופנוע הזה מתאים לכם מבחינת גובה. אוקיי, בואו נדבר על האגזוז של האופנוע. כמו שאתם רואים, האופנוע, האגזוז מגיע בצורה כזאת. יש גם עוד שינוי שאפשר לעשות, שאתם מוסיפים קצת כסף, שהוא
שדרוג האגזוז לאגזוז מרוץ, כולל החלפת מפת של המנוע. הסיבה שאני לא עשיתי את השינוי הזה היא משתי סיבות. אחד, האגזוז לא חוקי לכביש, אפשר לנסוע איתו בכביש, ואם אתה עושים טסט, אז גם צריך להחליף את זה חזרה. והדבר השני והמשמעותי יותר היה הקול שלו, הוא פשוט נורא צורם לאוזן וחזק. ואם אני נוסע עם האופנוע בדרך כלל בשכונה, ברחוב, זה פשוט יותר מדי רעש. נכון שהאגזוז השני מוסיף קצת כוח סוס, אבל עדיין עדיף להיות עם האגזוז הזה, אני לא מרגיש את ההבדל. האורות שיש לאופנוע הזה מקדימה, יש לו אורות LED. נתקלתי באורות האלה כמה שהם טובים ברכיבת לילה הראשונה שהייתה לי, עשינו את חוצי ישראל ברכיבה האחרונה, ונכנסנו ללילה. והפעם ראשונה שרכבתי בלילה, והאורות האלה פשוט הצילו אותי. האורות היו חזקים, הצלחתי לראות מקדימה, זה היה עוד אורות רגילים, לא הפעלתי אור גבוה. הם פשוט מדהימים. האורות באופנוע הזה, סוף הדרך, בכביש כמובן בלילה הם מדהימים, בשטח הם עושים את כל ההבדל בין יכולת לרכב ויכולת להיתקע. עוד דבר שחשוב לדעת באופנוע הזה, זה שאין אפשרות להרכיב, אין רגליות מורכב, באופנוע לא בנוי להרכבה. זה משהו שלא יודע אם הרבה יודעים, אבל זה חלק מהקטע שלו. אין פשוט רגליות מורכב, אי אפשר להרכיב עליו. אפשר אולי לנסות לשים משהו מאחורה, אבל עדיין כל החלק האחורי כנראה לא מספיק חזק בשביל להחזיק נוסע נוסף, אז אל תנסו, ואם זה חשוב לכם, אולי זה לא אופנוע בשבילכם. כנף רגלית גבוהה עושה הבדל מטורף בשטח. לא מזמן רכבנו חבר'ה, נכנסנו לאיזה חלק של בוץ, רכבתי עם חבר'ה של אדוונצ'רים, וכל מי שהיה לו כנף קדמית נמוכה, הגלגל שלו פשוט נתקע בתוך הזה ולא יכל לנסוע. ואני היחידי שפשוט הצלחתי לנסוע הלוך חזור בלי להסתבך שם. לכן, כנף הקדמית מאוד מאוד חשובה לרכיבה בשטח, וטוב שהיא שם. בואו נדבר שנייה על המדבקות על האופנוע. כבר בשלב מוקדם שחקרתי על האופנוע לפני שהוא הגיע לארץ, ידעתי שהמדבקות לא באיכות הכי טובה. איך יודעים? כמו שאתם רואים, כבר מתחילות להתקלף, למרות ששלי יחסית נשארו דבוקות בזה, הן מאוד מאוד דקות. וגם כל מכאן כבר מתקלפות פה. אוקיי? זה לא... האופנוע הזה בנוי מאוד מאוד טוב. שריטות לא מפריעות לו, הוא נופל והכל בסדר, הוא בנוי מאוד חזק, אבל עדיין המדבקות שלו מאוד מאוד חלשות. הסיבה שלו החלפתי אותם כי רציתי שתראו איך זה נראה אחרי 10,000 קילומטר, אבל עדיין המדבקות לא באיכות הכי טובה, אבל במחיר יחסית נמוך, יש מדבקות, ויש כבר אנשים שעשו את זה בארץ, אבות, חזקות, מורידים לכם את הכל, האופנוע ייראה נורא חדש, כמו חדש, עם סט מדבקות הרבה יותר טוב. אז יש המון דוגמאות של מדבקות, המון צבעים, גם אמורים להגיע אופנועים חדשים, מצבעים חדשים, אז תמיד תוכלו להחליף את הצבע של האופנוע, בלי בעיות, וגם אם זה נראה ככה, האופנוע יכול לחזור להיות חדש. בואו נדבר רגע על החלק הקדמי של האופנוע, השינויים שעשיתי בחלק הקדמי. ההתקנה של ברקבאסטר, שזה מגן ידיים מעולה, החלק הזה של הכידון המקורי, חלק הכידון של המקורי הוא יותר גדול. פה הייתי צריך להכניס פה, זה מתאם שמגיע עם הברקבאסטר, מתאם יותר גדול, שאפשר להדביק את זה לכידון הזה. אז זה חשוב לדעת שחייבים את המתאם פה. אוקיי, לגבי הגריפים, כמו שאתם רואים, פה יש גריפ של ODI, אבל בצד השני יש גריפ עדיין של קוב, והסיבה היא שהחיבור של ה-ODI, המתאם שלו לכיוון הכבלים של הגז, לא עבד כמו שצריך, ובאיזשהו שלב זה פשוט נתקע. הגריפ המקורי של קוב עובד מעולה, אז אם אתם מחליפים את הגריפ, צריכים לשים לב שהמתאם עובד כמו שצריך. בואו נדבר על משהו ששמתי לב אליו דווקא בחורף, שנסעתי בתוך בוץ עמוק. החלק הזה, המגן של הגלגל שיניים הקדמי, צובר המון בוץ ולכלוך בחלק הזה. אם אתם מתיזים עליו מים, עדיין נשאר המון ג'יפה בפנים, אז חשוב
לפתוח את שני הברגים פה, להוציא את זה, לנקות את זה, ולהחזיר כל פעם שאתם באמת נמצאים במצב שהכנסתם המון לכלוך ובוץ כחייבים להוציא את זה. בואו נדבר רגע על בעיה שהייתה לי. אם ראיתם את אחד מהסרטונים האחרונים שלי, נסעתי באופנוע, ובאיזשהו שלב נתקעתי בלי מצבר. מצבר פשוט מת. עכשיו, אני בדרך כלל משתמש באופנוע הזה קצת אחרת משאר האנשים, יש לי מערכת איתור, יש לי דברים שאני מטעין תוך כדי, הבטריות, הטלפון, הטאבלט, אני מעמיס על המצבר הרבה יותר מאשר שאר האנשים. המצבר באופנוע הזה הוא מאוד קטן, הוא מצבר ליתיום מאוד קטן, ואחרי חקירה אינטנסיבית, גם עם HM מוטורס, שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, גילינו שהמצבר פשוט חלש מדי לדברים שאני מתעסק איתם. היינו חייבים להחליף את המצבר למצבר הרבה יותר גדול וחזק, כדי שהוא יוכל להחזיק את כל הצרכני מתח שהאופנוע שלי מחזיק. עכשיו, אם אתם בלי מערכת איתור ולא מטעינים שום דבר על האופנוע שלכם, יכול להיות שהמצבר כן יחזיק, למרות שכל התנאה שלכם די גומר את המצבר. אז אני ממליץ לכם, לפני שזה קורה, להחליף את המצבר למצבר יותר גדול, וככה תימנעו מבעיות, זה לא עולה יקר, ועדיף שיהיה לכם את הדבר הזה. חוץ מזה, תמיד עדיף, אם כן יש לכם את זה, ויש לכם את האפשרות לחבר מטען ששומר על הבטריה כשאתם לא נוסעים, אם אתם לא נוסעים כל יום, עדיף שיהיה לכם איזה מטען כמו בטרי טנדר כזה, שמשאיר את הבטריה על 100%. אוקיי, בואו נדבר על הטיפולים של האופנוע. כמו שאתם יודעים, האופנוע זה יחסית די חדש בארץ, בשנה הראשונה הוא באחריות. הטיפולים עצמם הם בהתחלה ב-500 קילומטר, ב-1,000 קילומטר, ב-2,000 קילומטר, ואז כל 2,000. בעיקרון עושים טיפול של שמן. בדקנו ועשינו ניסיונות, ואני גם אפילו קצת, הלכתי קצת מעבר לטיפולים האלה. השמן יוצא נקי. באמת, אולי באמת, מי שמתחרה עם האופנוע, כמו באופנוע שטח, ככל שאתה מתחרה ויותר מאמץ את האופנוע, ככה אולי עדיף לעשות החלפות שמן יותר, אבל אם אתם נוסעים רגיל, השמן יוצא נקי, מדהים. כן, לקחתי אותו לטיפולים כל 2,000 קילומטר, בגלל שזה אופנוע חדש, ובגלל שרצינו לבדוק שהאופנוע בסדר, כי מן הסתם הוא אופנוע יחסית חדש בארץ, אבל לשמחתי, האופנוע הזה פשוט מבחינה מכנית, הוא מעולה. לא הייתה לי שום בעיה מכנית, ולא הייתה שום בעיה, חוץ באמת המצבר שדיברתי עליו מקודם, מבחינה של מכניקה. אוקיי, בואו נדבר על איך זה להחזיק אופנוע סיני, שהוא די חדש בארץ, עם חברה שלא בדיוק מוכרת בתחום האופנועים האלה, HM מוטורס, איך ההתנהלות מולם, איך זה להחזיק אופנוע סיני, איך הייתה הרגשה באמת להיות בין הראשונים שקנו את האופנוע ולהתנהל איתו ביום יום. מהבחינה של האופנוע, כמו שאתם רואים כבר בארץ, יש המון אופנועים סינים, זה לא מילה גסה, יש המון אופנועים שכבר הרבה אנשים נוסעים איתם, זה לא האופנוע היחידי בארץ שנוסעים איתו, אז ככה מהבחינה הזאת יש כמה אופנועים כבר, שאתם יודעים שהם כבר באיכות טובה. האופנוע הזה בנוי מאיכות טובה, אין מקום שנסעתי בו, שחשבתי שאולי האופנוע יתפרק בדרך, כלום, דיברנו על הבעיה של המצבר, אחרי שדרוג המצבר יותר חזק, עם השימוש האישי שלי, האופנוע חזר להיות מבחינתי הכי אמין שיש. מבחינת השירות של HM מוטורס, קודם כל יש מלא מוסכים כבר בארץ שאתם יכולים לטפל בהם. אני מתאר לכם לטפל ב-HM מוטורס בגרנות. מהסיבה היחידה שאני באמת רוצה לשבת ושיבדקו את האופנוע, כי הייתי בין הראשונים, ולבדוק את זה ולהרגיש איך זה והכל, ולראות איך גם מתנהלת החברה מולנו, הצרכנים. מי האנשים שם, איך הם מטפלים בדברים, כמה הם מקצועיים. ולשמחתי אני יכול להגיד, באמת, לא פעם, אני לא עובד אצלהם, אין לי אינטרס להגיד מילה טובה או רעה עליהם, חוץ מזה שאני מרגיש שבאמת יש לנו אנשים מקצועיים שמכירים את האופנוע וחקרו את האופנוע ויודעים לטפל בו, והדבר שהכי הפתיע אותי זה שכל לקוח שמגיע מקבל יחס אישי, שזה בדרך כלל לא משהו שאתם יכולים באמת לראות בחברות אחרות, אבל אני לא יכול להגיד על חברות אחרות, כן, אבל חברות גדולות בדרך כלל לא מתייחסות אליך כמו שלדעתי HM מוטורס מתייחסת לאנשים שלה,
זה כמו משפחה שם. באמת הם בונים את המועדון של האופנועים האלה לאט לאט. לאט לאט מצטברים גם יותר אנשים שקונים את האופנוע, אז זה אומר שאנשים מאמינים במוצר, כמו שאני האמנתי בו בהתחלה. אבל נורא כיף לדעת שברגע יש לך את הטלפון של המנהל, את הטלפון של המכונאי, ואתה יכול להתקשר, ואתה יכול לברר, ואתה יכול לבוא, ואנשים מאוד מנסים לגרום לך להיות מרוצה בתור לקוח. גם אם היה חסר חלק, הביאו אותו מהר, גם אם היה צריך לחקור משהו, הם חקרו אותו במקצועיות ובמהירות. ככה שמהבחינה של מישהו שרוצה לקנות אופנוע לא מוכר בארץ, הוא כבר התחיל להיות מוכר מן הסתם, מאוד היה חשוב לי ולכם, חשוב לדעת שיש מישהו שיטפל בכם. אז מהבחינה הזאת אני יכול להגיד שאני שקט, לא יודע אם הייתי שקט בהתחלה, אבל עכשיו אני שקט לדעת מי האנשים שם, מי מטפל בנו, מי דואג לנו עם האופנועים האלה, שיש לנו אוזן קשבת וגם מקצועיות. וככל שיש יותר מוסכים בארץ, גם נוכל לטפל יותר קרוב לבית שלנו. אז חשוב לדעת. קודם כל, תודה רבה ל-HM Motors ולאנשים שמטפלים שם ודואגים, ובאמת השנה הזאת הייתה שנה מדהימה, גם מהבחינה שידעתי מה קורה עם האופנוע שלי, כל דבר, ניסיתי לצלם לכם את כל הדברים שהחלתי, וגם תודה רבה שנתנו לי לצלם, כדי שבאמת אנשים שקונים את האופנוע הזה, הכל יהיה שקוף. שנדע מה יש לנו באופנוע. אם יש בעיה, שנדע מה קרה עם הבעיה הזאת, ולא נהיה מופתעים בהמשך. אז תודה רבה לכם. בואו נדבר שנייה רגע על זמינות חלקים. לא משנה אם יש לכם בעיה עם האופנוע, אז צריכים להביא אותו לסוכנות, או שאתם רוצים לקנות משהו לאופנוע הזה, אין בעיה. תמיד יש זמינות חלקים. לא נתקלתי בשום מצב שהאופנוע שלי היה צריך איזה חלק ולא היה בסוכנות. או שרציתי לקנות איזה משהו ולא היה באינטרנט, באלי אקספרס או אמזון או משהו כזה. מה שכן קרה השנה זה שאנקל ווינג, האתר שלהם, הפסיק לשלוח לארץ. זה קצת מבאס, אבל עדיין, לא משנה, בכל מקום אחר יש את אותם מוצרים ותמיד אפשר להביא אותם. אוקיי, בואו נדבר רגע על איזה כלים מגיעים עם האופנוע, כי זה נורא חשוב. כשאני בדקתי איזה כלים מגיעים עם האופנוע, היו חסרים לי כלים לפרק את הגלגל האחורי. והייתי צריך להשלים אותם. אז קודם כל בוא נראה איפה הכלים נמצאים. קודם כל, הכלים נמצאים בתא הזה פה. כדי להוציא אותו, אנחנו פשוט מסובבים את הדבר הזה. אנחנו נוציא את החלק הזה החוצה, ואנחנו נשלוף מפה, רגע עם יד אחת. אנחנו נשלוף את החלק הזה החוצה, אוקיי? בוא נפתח ונראה מה יש בפנים. אוקיי, אז הפאוץ' כלים הזה יצא פעם שנייה מהאופנוע, פעם ראשונה שזה הייתה שקיבלתי את האופנוע, בדקתי מה יש, החזרתי אותו ומאז לא נגעתי בו, הוא עבר כמה טלטלות מאז, כמו שאתם רואים עם בוץ וחול ומה לא. בואו נראה איזה כלים יש בפנים ומה נראה מה חסר. אוקיי, אז יש לנו פה את המברג הזה, שאפשר להחליף את הקצה שלו. הדבר הזה שכנראה נשבר, הכלי הזה, מפתח אלן הזה והזה וזה. אני כבר יכול להגיד לכם שהדבר הזה לא מספיק כדי לפתוח את הגלגל האחורי במקרה ויש לכם פאנצ'ר. חייבים לקנות כלים שאתם יכולים להגיע למצב שאתם פותחים את החלק הזה ואת החלק הזה, אוקיי? ובעיקרון אני מציע לכם פשוט לעבור על כל דבר באופנוע ולשים כלי בערך לכל דבר שאתם יכולים לאופנוע, כולל כל הדברים האלה, ברגים האלה, כל דבר שיהיה לכם כלי בשבילו, כי אלה, כמו שאתם רואים, לא מספיקים לשום דבר. בוא נדבר על דבר חשוב שגיליתי תוך כדי הרכיבה על האופנוע הזה. זה משהו שהיה חשוב לי מאוד מהאופנוע האחרון שלי, שהיה הטנרה, ואנחנו מדברים על הרגלית צד. בטנרה, רגלית צד, ברגע שקורה משהו, יש שם חיישן, שברגע שקורה משהו, הוא לא נותן לך להדליק את האופנוע. ומאוד פחדתי שעברתי לאופנוע הזה, שהדבר הזה גם יקרה פה. לשמחתי, הסוכנות ביררה את זה, ואמרה שברגע שמשהו קורה לרגלית צד, המצב האופטימלי שלו נשאר פתוח. זאת אומרת שגם אם קורה משהו לחיישן של הרגלית, הוא עדיין נותן לך להפעיל את האופנוע, שזה פלוס ענק. בואו נדבר רגע על ה-ABS. ה-ABS באופנוע הזה הוא מאוד פשוט. אפשר לבטל אותו מהכפתורים פה על הכידון. אם אתם מכבים את האופנוע בכפתור האדום, או זורקים את הקלאץ' והאופנוע נכבה, ה-ABS לא חוזר,
אבל אם אתם סוגרים את הסוויץ', ה-ABS חוזר למקום, חוזר לעבוד. אז חשוב לדעת את זה. אפשר לבטל את ה-ABS רק על גלגל אחד, להשאיר את הקדמי, לבטל אותו על האחורי ולהשאיר את הקדמי, או לבטל בשניהם, כל אחד במה שיותר נוח לו. אבל תדעו שאם אתם מכבים את האופנוע ומחזירים אותו, אז ה-ABS חוזר לעבוד. בואו נדבר שנייה על כמה תיקים אתם יכולים לשים על האופנוע. אז כמו שאתם רואים, יש לי 3 תיקים, 2 בצדדים של מדוג, שהם אחלה מוצר בפני עצמו, ותיק אחורי שאני בדרך כלל שם פה. יש מתאם, יש פה מנסה שקניתי באלי אקספרס ב-500 שקל, שהוא יושב טוב ומחזיק טוב עד עכשיו. התיקים הקטנים של מדוג יושבים מעולה, קושרים אותם לחלק הזה, ככה שהם לא יצאו לצדדים. החלק האחורי יושב פה למעלה, לא מפריע. הדבר היחידי שהוא כן מפריע זה להגיע באמת לתדלוק של האחורי. אז אם אתם רוצים לתדלק, אתם צריכים להוציא את התיק, שזה קצת מבאס, אבל אני בדרך כלל לא משתמש בתדלוק של האחורי. ובסופו של דבר, מאוד נוח, לא מפריע לרכיבה. יושב טוב על האופנוע, ויש לי את כל הציוד שאני צריך, בלי שזה יושב לי על הגב. בואו נדבר על דבר מאוד חשוב. מבחינתי, אני חושב שלא דיברו עליו אף פעם בסרטים שאני רואה. מה האופנוע הזה תרם לי באופן אישי? אני לפני שקניתי את האופנוע הזה, פחדתי מאוד לצאת עם האופנוע לשטח, כי פחדתי שהאופנוע הכניס אותי לבעיות בגלל המשקל שלו. הייתי מתי נראה, שאופנוע מדהים כשלעצמו, אבל הוא לא היה מתאים לי באופן אישי, כי המשקל שלו היה יותר מדי בשבילי, לא הצלחתי להתנהל איתו כמו שצריך להתנהל עם האופנוע יותר קטן שהיה לי לפני. וברגע שהחלפתי את האופנוע, והמשקל היה מאוד נעים לי, והאופנוע הגיב לי מאוד, פשוט התחלתי לעשות רכיבות במקומות שלא חשבתי שאני ארכב. נכנסתי למקומות שבחיים הייתי נכנס אליהם עם האופנוע, לשדודיות בוץ מטורפות, התחלתי לנסוע בדיונות, מה שבדרך כלל אני לא נוסע. והתחלתי לאהוב את זה, כי האופנוע זה בנוי לנסוע בדיונות. כמובן שככל שהיה לי יותר נוח, ככה האופנוע הגיב לי ושנינו פשוט רכבנו יותר טוב. התחלתי אפילו לנווט רלי עם האופנוע הזה, כי ברגע שקראתי שאני יכול לנסוע בכל שטח עם האופנוע, ומאוד נעים לי איתו, אני יכול לעשות אפילו לנווט בדיונות, לנווט אינדורו. האופנוע פתח לי המון אפשרויות רכיבה, שאופנועים אחרים לא יכלו, כי עם ה-WR שהיה לי, לא יכלתי לנסוע למרחקים ארוכים. אז לעשות חוצי ישראל היה לי נורא קשה, כי אמרתי לעצמי, יהיה לי נורא קשה לחזור את כל הנסיעה הזו בכביש. ומתי נראה, האופנוע אדוונצ'ר, ידעתי שיש מקומות מסוימים שאני לא רוצה להיכנס אליהם, עליות מסוימות, ירידות מסוימות, הסלעים, כי המשקל היה מעייף אותי נורא. והאופנוע הזה, איכשהו באמצע, נתן לי את ההרגשה שאני יכול לעשות הכל איתו. כמובן שזה תלוי בכמה אתם רוכבים טוב, וכמובן שהשתפרתי נורא ברכיבה, גם בדיונות וגם בכל מיני מקומות אחרים, תוך כדי הרכיבה הזאת. אבל גם אנשים מהצד אמרו לי שברגע שהייתי עם האופנוע הזה, הביטחון שלי עלה. וזה משהו שנורא חשוב להגיד, שלא משנה איזה אופנוע אתם בוחרים, אתם צריכים לדעת להיות אחד עם האופנוע, מה שנקרא, שיש לכם ביטחון לנסוע ואיך האופנוע מגיב, ושאתם תדעו כל שלב ולא תסתבכו עם האופנוע. אוקיי, אז בואו נסכם רגע את כל מה שלמדנו בסרטון. אחרי שראיתם את כל הדברים הטובים והרעים והבעיות שנתקלתי והכל, אני יכול להגיד מבחינתי שהאופנוע הזה פשוט חוויה. הוא מותאם לי באופן מושלם, נותן לי גם את האפשרות לנסוע בכביש לכל המקומות שאני רוצה, בנוחות, הוא נותן לי גם להגיע לכל מיני מקומות שבחיים לא הייתי מגיע אליהם על אופנוע דו-שימושי קטן יותר, וגם בתור אדוונצ'ר יש מקומות שלא הייתי נכנס אליהם בכלל בשטח, בגלל המשקל, בגלל הגודל. האופנוע הזה נותן לי את האפשרות לנסוע כמו שאופנוע שטח, וגם בכביש, כמו אופנוע דו-שימושי, הוא פשוט מושלם מכל הבחינות. כמובן שזו דעתי האישית, כי יכול להיות שלמישהו אחר זה לא מתאים, כי אולי הנוחות לא מספיק, או המהירות לא מספיקה. אין דבר כזה אופנוע, מה שנקרא יוניקורן, או חד קרן. ההגדרה היא לא נכונה, אין דבר כזה שאופנוע עושה הכל. כי כולנו בנויים אחרת, גובה אחר, משקל שונה, צורת רכיבה שונה.
לי האופנוע הזה, בין אנשים שאוהבים אופנועי דו-שימושי, שרצו יותר אופנוע דו-שימושי שיותר מותאם גם לשטח, האופנוע הזה בנוי פרפקט. עכשיו, באמת אולי טיפולים קצת יותר קצרים מאופנוע אחר של 10,000 קילומטר טיפול, למרות שגם על תנרה שלי עשיתי טיפולים כל 5,000 קילומטר, כי עושים יותר בשטח. אבל החבילה כוללת, ומה שהוא נותן לכם, שווה את הטיפולים הקצרים. כי מבחינתי אין אופנוע כרגע בשוק, שיכול לעשות מה שהאופנוע הזה עושה, כולל הטווח רכיבה שלו, ה-31 ליטר של הדלק, ולהיכנס לשטח בלי להתחשב איפה אני נמצא. שזה היה מאוד חשוב לי שהייתי עם האדוונצ'רים, כי לא יכולתי להיכנס למקומות שפחדתי בגלל המשקל שאני לא יכול לצאת מהם. אז מבחינתי האופנוע הזה מושלם, וזו הסיבה שאני עושה איתו כמעט הכל. אוקיי, אז הגענו לסוף הסרטון. אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושהצלחתי להעביר לכם את כל המידע שהיה לי. אם שכחתי משהו או יש לכם שאלה שלא עניתי עליה, תרשמו לי תגובות בסרטון ואני אנסה לענות עליהם. בכל מקרה, אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תירשמו לערוץ. ובכל מקרה, נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.